הבחור הבא הוא תושב בת ים, והוא מדריך נוער בפנימיה. כן, צריך לב גדול בשביל לעבוד כמדריך נוער בפנימיה, והוא באמת כזה עם לב ענק, ומרגישים את זה גם שהוא שר. קבלו את ניסים בחר. עם הדגל הבלתי נשכח. והוא ישיר את השיר Man on the Moon של R.E.M. תודה לניסים בחר על הביצוע המהמם והמגוון.